מסע הצלב הראשון הגיע מצרפת וגרמניה והתפצל לשניים. המסלול הכתום מראה את הדרך שבה עברו הצלבנים במסע. מסלול אחד התחיל מהעיר בריז' והמסלול השני התחיל מפריז שבצרפת. שני המסלולים נפגשו בעיר וזלה שבצרפת ושם הם התפצלו לשניים. המסלול הראשון המשיך למץ שבצרפת ומשם עבר לוורמס שבגרמניה. הם המשיכו בדרכם עד שהגיעו לרגנסבורג שבגרמניה. המסלול השני היה בליון שבצרפת וגם בברי הנמצאת באיטליה. שני המסלולים נפגשו בקונסטנטינופול. משם הם המשיכו לניקאיה, ששמה העכשווי הוא איזניק, שנמצאת בטורקיה. לאחר מכן עברו לאנטיוכיה. לאחר דרך קשה ומפרכת הגיעו לירושלים. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור